תצביעו טוב, יהיה טוב. תצביעו טוב. רק טוב, מנחם קליין בראש. וגם שוקי פורר. רק טוב, יהיה פה טוב. רק שוקי פורר. מאמי. רק שוקי. Tell few words more. Why we should to call for... Because Shuki Forer is very good. Damn, בוא נצביר לך. Shuki Forer, הוא היה ראש העיר היחיד ששיפץ את העיר, ובאמת שהוא סלל כבישים, והוא סלל את הכביש העוקף, והוא הקים את בית התבשיל ואת הבית החם. Shuki Forer הוא מצוין, הוא מצוין. לבחור בשוקי פורר. ובחץ, במפלגה. יופי? יופי, אנחנו אוהבים את שוקי פורר. סבבה? יאללה. בוא, בוא לפה. מחר הוא שם אותה שחברת תהילה. אתה רוצה? בוא, בוא איתנו, תראה את הקלפי שלנו, בוא. אנחנו תלינו אותו עם דוקטור קנובלר נבל קנבל דניאל דוקטור קנבל והיא הנציגה שלנו שדוברת רוסית דוקטור קנבל דוקטור קנבל, נבואי נכון. לא, ושוקי צריך ללכת לרשות העיר ולהיבחר להיות לראש העיר כי הוא מצוין. It's good. Good. כפיים. Bravo.